הניצחון אתמול של מכבי יפו הוריד את אלירן חודדה ושחקניו אל המקום הרביעי בטבלה, אבל יש טוויסט בעלילה. הקבוצה שניצחה רק פעם אחת בששת המשחקים האחרונים בכל המסגרות יודעת כי ניצחון הערב על המוליכה יזניק אותה אל המקום השני. גם בגזרה של שי ברדה ושחקניו קצב צבירת הנקודות סובל מירידה, ועדיין, למרות שתי תוצאות טייקו מאופסות, ניצחון חוץ שביעי לעונה יגדיל את הפער מהמקום השני והשלישי ויקרב את הקבוצה הכי צפונית בליגה בחזרה אל ליגת העל. הנה ההזדמנות של אבו אמאמה. אלפרדו סטיבנס בא לקבל כדור, אחת לא, הכדור הזה בחוץ. המצב הטוב ביותר של הפועל קריית שמונה עם החלוץ הפורה ביותר שלה, אלפרדו סטיבנס. שם את הגוף כמו שצריך אמאמה. פעם ראשונה אני רואה אותו קצת מפעיל פיזיות. אחרי זה הפועל תל אביב. הצלחה הגדולה שלו הייתה שם, הנה הטעות, איבו אימאמה! איזו טעות עושה איבו אימאמה! נתן לעצמו שם פור, כאילו שהוא באח ופורח. זו שטות! בכל פעם שאימאמה מתקרב לעמדה של פס לגול או גול, משהו קורה לו. רודף אחריו שרצקי, עדיין חביבאללה, לאחמד עבד. שומר על הכדור, אחמד עבד, עובר טוב, הנה הגבעה, וזה כדור מסוכן! והוא נסתיים שם בידיים של אסף צור, ז'וליו סזר, לא יכול היה לייצר נגיחה עוצמתית יותר, הכדור היה צריך להיות הרבה יותר עוצמתי. שי ברדה משתולל על אריאל שירצקי שלא חילץ בפעם הראשונה מחביבאללה, ובפעם השנייה מאחמד עבד שנותן שפרח יוצא מן הכלל, חוליו סזר עומד באוויר בית ספר לכדורגל. הכדור החופשי של עירוני דבריה, אחמד עבד מוכן, בועט חד, איזו הצלה, והכדור הזה בפנים! וואי, חביבאללה בדקה ה-34, אחרי הפצצה של אחמד עבד, 1-0 עירוני דבריה, תריסר שערים לחביבאללה, ולירן חודדה נותר קול. כן, מי שהיה צריך להיוותר קול זה אסף צור. הכדור הגיע אליו לתוך הגוף, הוא קצת כועס על עצמו, אבל בוא נסתכל על הדברים הטובים. בדברים הטובים זה הרגל שאחמד עבד שם מתחת לכדור. מה הוא משחרר כאן עבד? ושרצקי לא מצליח לחלץ את הכדור. יש פה צהוב לבן דוד. הנה מסורן, ועכשיו ההזדמנות של ג'וליו סזר. הדגל לא עולה, הצלה גדולה של אסף צור. איזו הזדמנות לג'וליו סזר, הוא כבר לא חד. כמו שהוא היה בשתי העונות האחרונות, אפילו שלוש. זה היה צריך להסתיים בגול. 36, אל תשכח המספר הזה. הנה ההזדמנות! איזו החמצה גדולה! יד חבא שהיא תופסת את הראש, הוא התרגל לעונה להפקיע שערים בעיקר מהנקודה הלבנה, והפעם זה היה יכול להיות השוויון אחרי הרחקה הלא טובה של בלבלו. הנה ההזדמנות. והמיטה של אחמד עבד זה לא עוברת קו השער! איזה טיזו, פעם שנייה היום שזה קורה כאן עם אחמד עבד, והכדור הזה לא מגיע לג'וליו סזר. איזו ביטה של אחמד עבד. אולי זה יגיע מהאגף של נועם כהן, המגן הימני. נועם כהן מטייל, סטיבנס, זה טוב, והכדור הזה למשקוף. איזו הזדמנות נהדרת של הפועל קריית שמונה. הכדור הזה רחוק מאוד. יאיר מרדכי, לא הרבה זמן על קר הדשא, יכול היה להשלים כאן את השוויון. בן דוד מאבד את הכדור, והנה ג'וליו סזר. ג'וליו סזר כבר היום הגיע למצב מסוכן. ג'וליו סזר ברחוב מחכה, הכדור הזה גבוה. זה לא היה, ג'וליו סזר רדף אחרי המסירה הזו. היה חייב לקבל את הכדור. טס מהר מדי קדימה. דגו, דגו יכול לבעוט, בועט! הכדור הזה בידיים של טל בורשטיין, סוף סוף כדור שהולך למסגרת. עוד מסודרת הגנתית, עירוני דבריה. איתי זנה בצד השני, מרים ראש, מעיף מבט ימינה, שמאלה, מטה! שי בן דוד במקרה הזה גדול עליו. תראה טריף מסיקה עושה סבסוב על המקום, כמו שחקן כדורסל או כדוריד, זורק את הכדור לשטח, וזאדה, יש לו דריבל טוב, היה חייב לקבל החטרת. בן בניסטי, מכניס את הכדור הזה, נועם כהן, הנה ההזדמנות!
תראו את התנועה הנהדרת של נועם כהן. ספק נבדל, הדגל לא הונף. נועם כהן, אני מסכים איתך, צריך לעשות את זה לבד. היו ויכוחים, היו עניינים. מה יהיה עם הזמן, שואל אלירן חודדה. יש לו טיסה לז'נבה. זה הכל, עירוני טבריה, מנצחת. במשחק העונה שהוקדם מהמחזור ה-27, את הפועל קריית שמונה 1-0. וואים חביבה לה בדקה 34. עירוני טבריה עוברת את בני יהודה, עולה למקום השני בזכות הפרש שערים טוב יותר, וכרגע מחזיקה באחד משני הכרטיסים לליגת העל בעונה הבאה, יחד עם הפועל קריית שמונה.